הציבור הסרוג בירושלים שווה 10 מנדטים, אבל בבחירות הקרובות למועצה עלול לקבל רק חצי ייצוג ממה שמגיע לו. והייצוג הזה שווה השפעה, הרבה השפעה, למוסדות החינוך הדתיים, מהרטמן ועד צביה, ליחידות דיור לזוגות צרובים בשכונות שלנו, לבני עקיבא, עזרא, אריאל וצופים דתיים, למתנ"ס, למוסדות ואירועים לגיל השלישי. אין לנו טענה לאחינו החרדים, רק לעצמנו. הציבור הסרוג חייב להבין כי כל מושב דתי במועצה משפיע ישירות על החיים בעיר. אז כן, השפעה, שותפות ותקציבים. כי בלי זה נעוף מכל העיר, כמו שאפנו מרמת אשכול ומהרובע. לא נצביע ת' לחגית משה, אחרי הבחירות לא יהיה לנו עם מי לדבר. כבר 8 שנים חגית עובדת חזק למען הכלל, עובדת לשרת ציבור באמונה. משה ליאון יודע מצוין כמה היא קריטית לחיי המגזר הסרוג בעיר. אם לא נצביע, נחנק.